עבודה של השורדים, ניצולי השואה שותפים לשימור זיכרון השואה והנחלתו לדורות הבאים. מדליקי המשואות ילוו בידי בני משפחתם. מצואה ראשונה יעלה שמחה אפלבאום, יליד מלץ' בלרוס. טויוטל אמרת בגרמנית, כי ברגע שעשו את המספר, אין לנו שם יותר, המספר זה השם. אם רצו לקרוא לי, אמרו לי, אך תורם ציפים ואוזנצי. אמא שלי הייתה רחל, ואבא יעקב. הם חיים מאוד יפים, בקיץ הם יוצאים לקצוע תבואה. אין דבר כזה יותר יפה מאשר לקצוע תבואה ביום יפה. נכנסנו כולנו החוצה, וכמו סכין זבל. אמרו לנו לצאת, ראוס, ראוס, פתאום אני רואה אנשים עם בתים. הם אמרו לנו ביידיש, באו פה להרוג אתכם, לרצוח אתכם. אתם באתם לאושוויץ. את מי לקחו ישר? אמי לא הייתה מבוגרת. אמי הייתה בת 43. אבא היה יחד איתי, והסיקו אותנו בתחילת לבינים, לבניית קלבטוריה מספר 4 ומספר 5. אבא לקח את זה הרבה יותר קשה ממני, ואז הוא חלם, ואני לא יכולתי להושיע, אתה יודע מה זה אומר בשבילי. נשארתי לדעתי, הייתי נער בריא, ורציתי לחיות. ואז... אבל הטיפ שלי, אין לי מה
שמע יא עומדו, שמע, דו? מצוע רביעי שיעלה יונה יניק יליד לבוא תעלה המצוע שפר הפרידו, שפר הפרידו מצוע חמישית תעלה חווה בן בוגר לבית גינס ילידת פראג, צ'כיה זהו ציור של קטר גינס אז הציור הזה יהיה איתי בחלל ועוד התרגשתי זה כאילו שהחלום שלו מתגשם וככה הוא ראה בדמיינו מהגטו איך לדעתו נראה כדור הארץ מהירח אני הרצתי אותו מאוד גדלנו ילדים מאושרים במשפחה רגילה הוא קרא לי פרצ'נה פרצ'נה על מה שבוכה תמיד הייתי בחיינית כן אבל אתר אחי אף פעם לא בוכה אלה שני יומנים שפטר כתב לפני שנלקח לטלוי והוא מתחיל את היומן פוצ'תי אמנה שערפל היום אמור היהודים לענות חמל שנראה ואשכח הוא כתב את היומן עד ליום שני 23 פברואר 1942 היומן לא גמור באמצע המשפט הוא השתיק את זה שמע, לא? מטוע שישי יעלה אברהם אביאל יליד דוגה לשוק ולרוץ עלינו להציע
ויחול מפנה ביחסם לעמנו. לדאבוננו התאכזבנו מהם מאוד. האכזבה הזאת, הקביעה שאין על מי לסמוך, ההתנגשות בין תקוותנו לבין אטימות העולם, היא שהפיקה בנו את הכוח לעבור גבולות, לעלות על ספינות מעפילים ולהגיע לארצנו בכל הדרכים כדי להחיות את העצמות